בבקשה. סלאם עליכום. אנחנו מבטחים ישיבה לא מהמניין. ישיבת מניין 521. נוכחים בשמם ראש המועצה אהרון שוגן, אחלי סגס, אסקר בק, היועץ המשפטי, בק אדם, מנכ"ל גזבר. יש מניין, נעדרים כרגע ארבע חברי מליאה, אסמאעיל, אהרון חאופו, אדם הגיע, תוסיף גם את אדם בורחה, מוניר. מוניר. אסלאם. עליכם אסלאם. ערב מוניר חאופו. בואו נחכה עוד דקה. אוקיי, נצטרף גם אדם ברוכב וגם נאחס מוניר. אנחנו פותחים את הישיבה. הנושא הראשון שיש זה העדכון האוטומטי של הטייס האוטומטי של הארנונה 1.962. אדם תן פה את חוות הדעת המשפטית ונוכל להתקדם ולדון על זה. כן, לפי הפרשנות של המחוקקים יש העלאה אוטומטית שנעשית על ידי מדד המחירים לצרכן עם השכר השכר במגזר הציבורי לפי הנוסחת העדכון אוטומטית שלא מצריך חקיקה ולא כל דבר אחר אלא באופן אוטומטי מתעדכן בממוצע שלהם. זה המצב החוקי כיום. הקדימו את זה בדרך כלל, כי יש מועצות שמעלים את הארנונה לעבר לזה, בשביל לבקש משר הפנים אישור, לוקח חודשים בשביל להגיע להתחלת השנה, אם יש דרישה חריגה של העלאה, אז מקדימים את כל הדיון על הסיפור הזה חצי שנה קודם. אז זה, אני מבקש לאשר את זה. נכון, זה משהו בסדר מעמרת תראה. יש עלייה נסיקה. יש עוד נושא שאני מבקש לעלות אותו מעל סדר היום, זה הסיפור של המפעל מוגנר. מפעל מוגנר היה בוועדת מכרזים לפני שנה וחצי בערך, נכון? החלטתם לבחור חברה בשם שרב. משרד העבודה והרווחה ערער על זה כגוף שמממן את הדבר הזה. על ההחלטה שלנו? על הזכייה של שרב כגוף.
על ההחלטה ששרב ספציפית זכה. אוקיי. בגלל כל מיני טיעונים של אי התאמה ואי עמידה בתנאי הסף. תנאי הסף, הטענה המרכזי זה לא עמד בתנאי הסף. תנאי הסף הרבה שהוא לא יתעסק עם האוכלוסייה דומה לאוכלוסייה שצריך לתת שירות מבחינת הידע והניסיון, זה אחד מתנאי הסף בפועל, אלא בתחומים אחרים בתחום הרווחה. זה הטיעון המרכזי. הגיעו עד בית משפט העליון, הם ערערו, בית משפט מחוזי פסל אותו, וגם בסוף גם בעליון דחו את הערעור של סרב, שאמרו אנחנו לא מתערבים להחלטה של בית משפט המחוזי שקבע שסרב לא עומד בתנאי הסף, כי הוא נותן לך שירות לנכי נפש, לא נכים גופניים, ויש זכות, סמכות להתערב למשרד הרווחה במקרה ש... כי מה זה תנאי סף? כשהמרציע לא עובר תנאי סף, עוצרים אותו. בואו נמשיך יותר במכרז. על פי החוות דעת שקיבלתי מהיועץ המשפטי, יש לנו סמכות במליאה, ההמלצה שלי, להחליט על השני הבא באחריו, בתנאי שהוא עומד בתנאי סף, החלטת הניקוד שדורג על ידי הצוות המקצועי. אז אני ממליץ על הוסטל טברה, זה נקרא, מבחינת החוות דעת גם של משרד הרווחה וגם כל הניקוד הוא גבוה והכל חיובי. פשוט הדבר הזה כבר שנה וחצי אנחנו מאבדים זמן, אני רוצה להפעיל את המקום הזה מחדש. אני מבקש לאשר שאנחנו ניתן כזכיין שני שהיה מבחינת הדירוג, לאשר לתת לו לחתום חוזה איתו בשביל שהוא יהיה המפעיל הבא במקום שרה. אני לא רוצה להמליץ, כי מבחינת הניקוד היה 29.5 מתוך 30 הוא קיבל. בסוף, מה היה הוא? השיקולים של ועדת המכרזים, אני לא רוצה להיכנס. החלטתם לתת את זה לסרב. לגיטימי, כי זה הסמכות שלכם. עכשיו שעברנו על התיק יחד עם היועץ המשפטי, הוא אמר, זה מבחינת כל הנתונים. גם היום, גם חליל, גם הגזבר, גם מנהלת מחלקת הרווחה, עשו את כל האינפורמציה על החברה הזאת, כי רציתי להיות בטוח מה שאני מביא, שלא יהיה עוד פעם ערעור של משרד הרווחה על ההחלטה שלנו. אז גם מבחינת החוות דעת של משרד העבודה והרווחה, החברה הזאת היא חברה מצוינת, לפי ההגדרה שלהם, וטובה, ואני מבקש שנאשר את זה, בשביל שנוכל להתקדם, כי יש לנו איזושהי אוכלוסייה של 4-5 מהיישוב, שכבר שנה וחצי מובטלים ומתנדדים ברחוב. שופע ערך עשור של שנה וחצי. כי התהליכים של הבתי משפט... כל זה היה הליך משפטי. בגלל ש... הוא יצא בכלל וסגר. כל הזמן שלא היה פסק דין, הרי חתמנו לו ונתנו לו צו הפעלה, על פי הזכייה. אז השני פינה. שהוא בא לאייש מיד, אלה עתרו לבית משפט מחוזי, עצרו אותה. עד שהיה דיון בבית משפט מחוזי לקח חודשים, ואחרי זה הם נפסלו. אחרי זה הם הלכו לבית משפט עליון נגד ההחלטה של בית משפט מחוזי. זה הסתיים לפני שבועיים. אין איזה דרך למנוע את זה שאתה אומר, חשוב לכמה אנשים. אוקיי, בגלל זה אנחנו מנסים לקצר עכשיו, לתת לזה, כי היה מכרז חוקי, תקני, מסודר, ואני מקווה שהפעם זה יופעל כמו שצריך. שאלה אור, בכרזה לפני שנה וחצי, השאלה אם הוא בכלל מעוניין. דיברנו איתו, דיברנו עם הבעלים של הוסטל תמרה, שאלתי אותו אם הוא מוכן ועומד מאחורי כל מילה מההצעה שהוא הגיש לפני שנה וחצי, כולל הסחירות שהוא צריך לשלם, כולל הצוות שצריך להעמיד, אמר אני עומד מילה במילה, מבחינתי אין בעיה. הכל יהיה חתום. כן, כמובן, כשנאשר פה כבר מחר נפנה אליו, נקרא לו לישיבה, נתן לו זמן התארגנות,
כי המקום צריך התאמה וקצת צבע וקצת שיפוץ וקצת זה, כי בכל זאת עמד שנה וחצי, ותוך כמה שבועות כבר אפשר להתחיל להפעיל את חזרת המקום. רק אני מקווה שלא יעשו משרד העבודה בעיות. לא, משרד העבודה, אנחנו גם פה עשינו בדיקה מדגמית, מנהלת המחלקה פנתה למפקחת, אמרה מבחינתה אין שום בעיה לא עם ההוסטל ספציפית, וגם לא עם זה שאנחנו נעבור למציע מספר 2. אין משרד עבודה והרווחה. היא קיבלה את זה בהודעה מסודרת, אז ככה שגם פה אנחנו מיוחדים. אוקיי, אני מבקש לאשר את זה. הסבר שיש לו איזו ספרית הזאת בסוף. צ'ק שלו, אבל צ'ק שלו. לא, אני סבור. עזוב. טייב. יום ראשון הקרוב, כולכם מוזמנים. אנחנו עושים פתיחה של הספרייה באפליקת בעלים החדש. רק זכרי, אני מבקש פה בלגבי המשרד, תנמק טוב את ההחלטה שלך, כן? כן, בכל זאת. תכתוב? איזה נימוק אנחנו צריכים לכתוב? אנחנו נכתוב. בהחלטה. אנחנו מסמיכים שאת הנימוקים היועץ המשפטי יכתוב ואנחנו... אני אשר. אחת עשרה וחצי, יום ראשון. החשיבות זה לא עוד מבנה. פעם ראשונה שאנחנו מקבלים מתורם כסף חיצוני לעשות איזשהו פרויקט גדול בסדר גודל כזה באישון. ושנכבד את תורמים. אנחנו חייבים להיות נוכחים וגם להודות לו על זה, כי אנחנו מצפים ממנו עוד לדברים נוספים, אני מקווה שימשיך, כי זה לא... כמעט מיליון שקל הוא נתן לפרויקט הזה, וגם למתנס נתן 50,000 דולר, לא רק פה בספרייה, מבחינת מערכת מחשוב וחדר מחשבים. אז אנחנו צריכים להודות לו על זה וגם לתת לו את הכבוד הראוי. אני מבקש מכל אחד שיכול, שישתדל להגיע לטקס הזה ב-11:30. אחרי שאנחנו עושים את הטקס, לאורחים שהגיעו יחד עם חברי המליאה, אנחנו נלך גם לארוחת צהריים ביחד. אז גם לזה כולכם מוזמנים. אז בואו תכניסו את זה ללו"ז שלכם. השנה, מבחינת תוכניות עבודה, הפסטיבל נופל בין 13 ל-14 לאוגוסט. אנחנו התחבטנו איך אנחנו עושים ומה אנחנו עושים בגלל כל הסיפור של הקורונה. אין לנו להקוף מבחוץ, זה יהיה הכל מושתת על כוח האדם המקומי. גם ריחניה השתתפו באיזשהם מלאים מבחינת הופעה. החלטנו שאנחנו הולכים על מדרחוב יום שישי, במתכונת הרגילה שאנחנו עושים, אחרי צהריים עד הלילה, כולל הופעות בקצה, גם בהתחלה כמו בסוף אתם מכירים. ביום שבת, מ-10 בבוקר, נפתח גם את השוק מבחינת דוכנים והפעלה של המקום, וגם שם נעשה אירועי תרבות לכל אלה שמגיעים, בנוסף זה יהיה הפנינג של יומיים. אני מקווה מאוד שזה כל הסיפור של הקורונה יישאר במצב שלו ולא תהיה השתוללות, כי תהיה השתוללות חס וחלילה. אתם תקבלו עדכון על השינויים שאנחנו עושים אותם. יש מבחינת הדברים השוטפים, יש ממשלה חדשה, כולנו יודעים את זה. אנחנו כבר התחלנו במסע ומתן על תוכנית החומש. אני אגיד לכם, מ-2019 עד היום, אני אגיד את זה בזכות הצוות בראשה מוליד, ואנחנו הצלחנו להישאר עם הראש למעלה, וזה לא היה פשוט. אני מקווה מאוד שבחודשים הקרובים, נוכל לעשות את המהלך הנוסף של קישור תוכנית החומש ונחזור לשיא הפעילות בכל התחומים. יש כל מיני פרויקטים שמחכים לנו שאנחנו חייבים לתת להם פתרונות. הרוב זה יותר תשתיות ש...
כבישים וכל מיני דברים כאלה מאשר מבנים. פלוס תוכניות שקשורות לרווחה, תוכניות שקשורות לחינוך. הרבה מאפיינים יש במסגרת תקציבים שאנחנו מקבלים אותם. הדרישות שלנו מוכנות והתוכנית מוכנה. אני מקווה שהממשלה החדשה יסיים את התקציב שלה ואנחנו נוכל להיכנס לפעילות מיידית אחרי כל האישור הזה. נושא נוסף, ראיתם את הסרטון של האופנוענים שהופץ בכפר. חשוב שתדעו. הופיעו שם כל מיני אקטים. זה לא רק האקט שעשו רעש וזה, זה אנחנו, אני לא מזלזל בזה, אבל זה לא החמור. החמור היה אקדח, והיה הצגה כאילו שמישהו מחזיק גרס, ואחרי זה בכביש הראשי, עם גלגל אחד, לא אחד, לא שתיים, לא שלוש, ההשתלות שהייתה. אנחנו התחלנו באיזשהו טיפול מקומי, שלנו פה. רובם נקראו פה לבירור, אחד אחד לשיחות, ואנחנו מתחילים איזשהם תהליכים איתם. אני לא יודע לאן זה יוביל בסופו של דבר. לא כולם משתפים פעולה. יש שניים שלא משתפים פעולה, היתר באו והתנצלו ואמרו, אנחנו יודעים שזה היה חמוד. לא מקרה בכלל. יש מקרה יראה, אני לא יודע, לא שמעתי על זה בכלל. קבוצה של אופנוענים התחיל מפה, עם הצגה, אקדח יאור, כאילו שיורים, ואחד כאילו שמעשן חשיש, ואחרי זה... הצגה, אני לא יודע. הם טוענים שזה הצגה, אבל מי שמסתכל לא יודע את זה הצגה. סרטון יעשו. סרטון יעשו, תשאלים את זה עכשיו, רואים את זה... ואחרי זה יצאו מפה, השתוללו על הכביש הראשי. והובהר להם חד משמעית, שאם הדברים האלה לא יסתדרו, שאנחנו לא נותן להם שום גיבוי. שום גיבוי, אם חס וחלילה קורה משהו, וגם ההורים שלהם, מי שלא קיבל עדכון יקבל גם בהמשך עדכון, אנחנו מטפלים בזה צמוד במסגרת הקב"ט, במסגרת מרכז צעירים. אנחנו לא נרפה ולא נעשה, זה ילדים וצעירים בני 19, 20, 21, 22. זה לא בני 15 ולא 13. זה חשוב שתדעו. אני מניח שגם הדבר הזה, בנושא של הארנונה, דיברנו פעם קודמת שאנחנו מתחילים תהליך, התחלנו תהליך, התחלנו לשבת על הרשימות. הם מחולקים לשתי קבוצות. יש כאלה מראש שאנחנו יודעים שהתחלנו איתם תהליך ומגיע להם מחיקה כתוצאה מתשלומים שהוסדרו. זה כ-33 אנשים, נכון מוריד? אז הופיע בערך. זה כבר אנחנו בשלבים מתקדמים איתם. היתר הוצאו רשימות. אנחנו מתחילים בימים הקרובים התקשרויות אחד-אחד, גם זה מחולק לשתי קטגוריות, אלה שיש להם בעיות שנמשכות משנים עברו, ואלה חדשים שהתבספו לרשימה. בדרך כלל בחציון השני של השנה, אלה שבפיגור משלמים, לא שזה, אבל בכל זאת אנחנו מתחילים איתם מעכשיו, בשביל לא לגרור את החובות עד סוף השנה. אתם תקבלו עדכונים מפורטים על הסיפור הזה אחרי שנתקדם. אני פה חליל ומנהל ארנונה ביישוב, הגזבר מטפל בזה אישית יחד איתו, ואני גם מעורב, גם היועץ המשפטי מעורב בסיפור הזה. אנחנו נדבר עם האנשים בצורה מסודרת כמו שאנחנו עושים. לא הלך, אנחנו נוציא להם מכתב רשמי על ידי היועץ המשפטי, התראה. אחרי זה, ואם יהיה צורך, אנחנו נתחיל לעשות גם עדכונים. אי אפשר להמשיך לבטל לאותה קבוצה כל הזמן. מה שאני מבקש מחברי המליאה, זה בקשה אישית שלי. בואו תשתתפו במאמץ. כל אחד יש לו חבר, אח, אחות, דוד, בן דוד, שמופיעים ברשימה הזאת. תעברו אצל ווליד ונמצא את הרשימה. כל שם שאתם יכולים לסייע לנו להגיע להסדר איתו, אנחנו נודה לכם.
אני תמיד בדעה את הבעיות לא צריך להוציא מתוך היישוב, אלא צריך לפתור אותם מתוך היישוב. אני מקווה שלא נגיע לדבר הזה, אבל הפעם אנחנו חייבים למצות את התהליך עד הסוף לגבי האנשים שמזלזלים באמת בכל אמות המידה של מוסר תשלומים ביישוב. לא נוכל לדלג על זה. יש את אלה שמזלזלים כבורה. יאללה חזמת רוסה. יש את אלה כמו כל אחד, זו תקופה גורם. הוא קושי גורם כעי, הוא לא משלם חודשיים, שלוש, ארבע. חוב תל אלף, יתרב. אם המועצה, הגנה פזרת שלום פדו, או ז'וני גאז' טלפון, מהרמר, תבוא, בוא נעזור, בוא נסדיר. אם יש את השיחה, סוגרים את העניין הזה אחרי חצי שנה. לא עושים את זה, זה נגרר, זה ריבית, זה ריבית. ברשימה החדשה, יש כאלה שהגיעו להסדר הקודם? בטח שכן. הסדר המגיע, אחד התנאים היה שאתה גם באים לקראתך ואתה גם מתחייב לשלם. בטח שכן. בטח שכן. אנחנו בודקים את זה עכשיו. יש בעיה יותר אלה שלא משלמים בכלל, זה יהיה לזה בעיה יותר. אוקיי. יש כאלה ש... יש קבועים, זהו, אני מזלזלים. או שאני לא יודע. לא, אז אנחנו נטפל גם באלה. לא נבטל לאף אחד. אנחנו לא יודע למה אתם תשתמע את השמעותיה בכלל. אז אם תחורר, אני לא מרחם עליהם, זה חסר יעני. תחורר, התחורר, יש, וואו, זה לזכר, וואו, שלא משלמים בכלל. סיבה, או שהוא זלזל, או שאין לו יכולת, או ש... מי שאין לו יכולת, הוא יכול, מי שאין לו יכולת, אנחנו יכולים לעבוד. שיבוא ידבר, מי שלא יכול. השיח הסבר, היום יש צוותום על האג'רז ומועצה מוראו, זה טוב מאוד. כי הפור החקרה הוא אדם החותקר, כל עוד אלה עופים. מי שאין לו יכולת חשוב להסביר, בדרך כלל מי שאין לו יכולת, זה בן אדם שיש להם כאילו הכנסה נמוכה. מי שיש לו הכנסה נמוכה, מקבל הנחה 80%. נשאר לשלם 20%. אם אנחנו ניקח ממוצע בכפר כמה של הארנונה לבית בשנה, זה סדר גודל 4,000 שקל. מתוכם ה-20% זה 800 שקל. בן אדם לשלם 800 שקל ל-12 חודשים, לשנה. ל-12 חודשים זה פחות מ-70 שקל. קופסת סיגריות. 70 שקל, וכולם יכולים לעמוד בזה. וכמה מגישים לוועדת הנחות? כלום כמעט. בבקשה. ואנשים, אבל אנחנו, אני אגיד את הקטע הזה, ועדת הנחות. בכפר כמה אנחנו, אני למדתי את החוק טוב טוב, ובגלל זה אנחנו הולכים לקראת התושבים, בקטע הזה, שאני בודק כל האופציות. מה זאת אומרת בודק כל האופציות? בן אדם בא אליי, צריך לבדוק לו חודש, נובמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר. אני רואה שאוקטובר, נובמבר, דצמבר לא טוב, לא. מה אני הולך? הולך לפי מבחן השנתי. כן, כאילו, אתה הולך על המקל. כל האופציות. כל האופציות שיש, בדיוק עושים. אז עכשיו כשאני רואה שאין לי כל האופציות, אני אומר, תקשיב, יש לך אופציה ללכת לוועדת הנחות, אבל אי אפשר ללכת לוועדת הנחות רק בהגשת בקשה. צריך להביא 1, 2, 3. לא, כמובן, ראשי שכר. בדיוק. אין אחד שמגיע לפה שלא מקבל טיפול פרטני. רק שהגיעו אבל. זה בסדר? אוקיי. שהגיעו. אנחנו מתחילים את התהליך עכשיו. יכול להיות שנגייס מישהי מבחוץ, שתדבר איתה חוץ מההתקשרות של אלהם והצוות, לגבי החדשים, לגבי הוותיקים. נעשה את זה ממש בחריש עמוק, ופשוט נלך צעד אחר צעד. נראה איך אנחנו נוכל להתקדם, ונראה כמה נוכל לצמצם את כל הסיפור הזה, כי אנחנו, בנוסף לכל, זה כסף ציבורי. בגלל שיש ארנונה גבוהה, אלחמדולה, יעני, קצת מועסקה, פחות או יותר אפשר, אבל זה לא צריך יחסות אלי שלום של מי. ברור. זה הרבה עיר. לא, ברור חמיד. אנחנו לקחנו את זה כמשימה, ואנחנו נטפלים. אנחנו נעזור גם. ברגישות ונחישות. אפילו אני מציע... זה בדיוק, הרגישות זה הבלם, ובגלל זה כל אחד שמתקשרים אליו עובר את כל הסינונים, שלא תהיה איזו אלמנה שלא מבינה על מה מדברים איתה, שבעלה השאיר חוב של 200,000 שקל. או שאין לילדים, או דברים כאלה, נעשה את הדברים האלה בפינצטה. וברשותך, פעם אתם קיבלתם החלטה, ואני חשוב לי אם אתם יכולים לאשרר את ההחלטה הזאת, שבסכומים גבוהים אפשר לעשות תשלומים עד 48 תשלומים. ואני כגזבר, אני מבחינה תזרימית, אנחנו יכולים לעמוד בזה,
אני אשמח אם תאשרו את זה גם, ואז זה יעזור לנו גם ללכת לקראת האנשים. באמת מי שרוצה ללכת לכיוון, לקטע, לכיוון, שבאמת רוצה להזיר את החוף שלו, שלתת לו תשלומים. כמה שיותר. הבנתי. אז זה לא היה החלטת מועצה, זה היה החלטה של משרד הפנים. לא, היה החלטה מועצה. לא, אנחנו ישרנו. אנחנו החלטנו לפני כמה שנים, כן, אבל איך חבל. זה היה הצעה של משרד הפנים שישרנו אותה. לא, היו שתי דברים. לא הייתי אז, אבל זוכר לא, שתי דברים, אבל יש לי, אנחנו גם כמועצה החלטנו. אז אני מבקש לאשר את זה, אין לנו בעיה עם זה. יש את נגדות? זה הנושאים. 48 יש שווים. תשלומים שווים. זה כלל מי שעושה 48 זה הוראות כי הם עברו שם. בלי ריבית, בלי זה, בלי הצמדה. לא, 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 אין, זה לא כרטיס אשראי, זה לא דיירת, זה הוראות קבע בדרך כלל, אבל אם כרטיס אשראי, תשלום, אין לנו דיירת בכפר כמה. זה הדברים, ותודה על הנוכחות שלכם, וקורמן בדרך, אינשאללה, כל עמל שבחר, גמיע. יש סוגרים לגרי, בקערב כתב את חב, מה הסטטוס של קיים? כן מאשרים, לא מאשרים, יש תנאי תזכיר... כל הסיפור עם אמריקה, פתרתי אותו. להם אין בעיה עכשיו להתחיל לחתום על התוכניות. לנו כמועצה יש בעיה, כי אנחנו צריכים לתת להם גם כבישי גישה. זה בדיוק הנקודה, אם יש קטעים שכן וקטעים שלא... אוקיי, אז אנחנו, יש לנו בעיה, אני אמרתי. כל אחד שצריך לתת לו פתרון, זה ממש... זאת אומרת, יש אופציה לאישור, אבל בודקים נקודתית, אם המועצה יכול לתת מענה, אז מאשרים. אם זה באמצע משהו שצריך לחפור, שצריך זה, בינתיים לא. קודם כל, אנחנו נשתדל שיקבל היתר כמה שיותר. זה קשור גם בטופוגרפיה הקיימת עכשיו. נכון. בינתיים פתרתי את הבעיה של מרקת, הם לקחו על עצמם לעשות את כל התשתיות מים וביוב, למטה גם. זאת אומרת, סתם דוגמה, גייג, אספלטי אקרם, בודל קוטה, אז אין לי שום בעיה ש... מבחינתי כן, מבחינתם, הרי איפה הם שמים תשתיות? איפה שאני עושה... מסמן פריצה? פריצה בתרנגולת. בסדר, אנחנו נשתדל למצוא פתרונות תיקונות. יש שינוי בתוכנית? לא. ראשים, רוג פרוצי אחר, אין בעיה אתה. הרי הבעיה, חלק מהרוג פרוצי אחר הורא זה חיתן כולם. לא כולם... לא כולם יישארו. לא כולם יישארו כבישים. איפה שיש, זה עוד יותר. אז כזאגה, אם מתנזים את הרוג אספלטי, גם יש... ברור, ברור. איפה שיש אפשרות, כולם, אנחנו, תאמין לי, אני מדבר אותם אחד. יעבך בסובטיסים של גוון המשפחה. טוב, ועדת מכרזים חביבי. אוקיי. יאללה, סגרנו את הישיבה, תודה רבה.